שלום, היום אנחנו נדבר על רגישות של כלבים לאיברמקטין. בדרך כלל אנחנו נותנים בן משפחה שלו, שקוראים לו דקטומקס, טיפול כל 3 חודשים נגד תולעת הפארק. גם רגישות לאיברמקטין, שזה החומר הזה, יכול להביא לרגישות לדקטומקס. ובגלל זה בגזעים מסוימים, בדרך כלל מדובר על קולי או שלטי, יכול להיות אפילו בכל גזע אחר, כמו רועה גרמני, בורדר קולי, טריירים למיניהם. בקיצור, כל גזע אפשרי יכול לגלות רגישות. לאחרונה גילינו בשיצו, בבוקסר, בגזעים כאלה. יש גם טיפולים נגד פרושים שהם בני משפחה של אותם חומרים, כמו רבולושן ואדבוקט. אמנם החברות טוענות שאין בהם מין לעשות נזק לכלבים רגישים. אני כרופא מעדיף לא לתת, אבל זה כבר שיקולו של כל אחד. דעו לכם שזה פשוט משפחה אחת של חומרים. הרגישות, מדובר על רגישות שנובעת מתוך איזושהי מטען גנטי, גן שנקרא MDR1, והיא לא רק מביאה לרגישות של אותם משפחת החומרים הללו, אלא גם לאנטיביוטיקות מסוימות, לחומרי טשטוש ונגד כאבים מסוימים, ולכן זה מאוד חשוב לעשות את הבדיקה הזאת. זאת בדיקה שלוקחים דם, שולחים למעבדה, ומגלים האם הגן נמצא או לא. אני ממליץ. תודה.